יניב, בשנים האחרונות יש למראיינים טקטיקה חדשה לשאלות בראיון. הם נותנים איזושהי סימולציה למועמד, הם מציגים לו איזושהי סיטואציה שבה הוא צריך להגיד איך הוא היה מגיב אם הוא היה באותו מצב. זאת מין שאלת פתע כזאת, כלומר, אתה צריך עכשיו להגיב בזמן אמת, איך אתה פועל. אז איך אתה מציע להתמודד עם שאלה מהסוג הזה? אוקיי, מצוין. אז קודם כל, הסיטואציה הזאת מזכירה קצת את הנושא של השאלות המקצועיות שדיברנו עליהן קודם. כלומר, סיטואציה שאתם לא באמת יכולים להתכונן, אתם יכולים להתכונן על מה תגיבו, אבל לא בדיוק מה תענו, כי אתם לא יודעים מה תהיה הסיטואציה. מה שחשוב, אני אחזור על הכללים שדיברנו על שאלות מקצועיות, ואנחנו נשליך אותם גם כאן. דבר ראשון, לא להילחץ. זאת אומרת, אמור לך פתאום סיטואציה של, אתה עכשיו צריך להישאר עד מאוחר, יש לך היום איזו מסיבה שהזמינו אותך, ופתאום יש איזה נדרש להישאר עד מאוחר בעבודה, מה אתה עושה? או אתה רואה עובד אחר ש, לא יודע, העתיק משהו ממישהו, ומה, איך אתה מגיב, או משהו כזה. אז קודם כל, לא להילחץ. דבר ראשון, לא להראות שאתה, ברגע ששאלו אותך משהו שלא התכוננת, אתה נכנס להיסטריה. דבר שני, זה להתכונן לתרחישים, חלק מההכנה, זה גם לחשוב על תרחישים, מה אפשר לשאול אותך עוד לפני, ולהכין סוג של שורה של, נקרא לזה, סיטואציות, שיכולים לשאול אותך, ואז פחות או יותר, אתם כבר יודעים פחות או יותר את התשובות, כשהיתרון של ההכנה לפני, זה שאתם לא צריכים לחשוב על זה בזמן אמת פעם ראשונה, אלא אתם יכולים לשאול, לדוגמה, מומחים לנושא של רעיון עבודה, לדוגמה, קולגות, חברים, אנשים שכבר התראינו באותו מקום עבודה, עובדים באותו מקום עבודה, לשאול אותם מה שואלים וגם מה הם ענו ומה אפשר לענות. דבר שלישי זה נושא של לחשוב על פתרון אותנטי, כלומר לא לנסות לחשוב מה המראיין היה רוצה שתגידו, כי אז אתם מתחילים להסתבך, ויכול להיות שאתם תלכו לכיוון אחד, ובכלל מה שמצפים זה כיוון אחר, אלא להיות אותנטיים, לענות את התשובות שנראה לכם שהן הגיוניות, ואני ממליץ גם לשמור על איזון. זאת אומרת, לא לענות תשובות קיצוניות לכאן או לכאן. לדוגמה, אם אומרים לכם, היה לכם אירוע פרטי שתכננתם ללכת, ופתאום הבוס הודיע לכם שאתם חייבים להישאר בעבודה עוד כמה שעות, מה אתם עושים? אז לא להגיד, אני זורק לו דבר את הדפים על הפרצוף ואני הולך לאירוע שלי, ומצאת אני לא להגיד מיד, כן, אין שום בעיה, עבודה מעל הכל, אני נשאר אם צריך גם כל הלילה וכל היום. זאת אומרת, זה לא נשמע, לא זה אותנטי ולא זה אותנטי, אלא למצוא את שביל הביניים. ואז אתה אומר מצד אחד שאתה כן תישאר עוד קצת, ואתה תודיע שאתה מאחר, ואתה תעשה הכל כדי להגיע בזמן לאירוע או לטיפה לאחר, או משהו כזה, להראות תשובות אותנטיות. אז לסיכום, נושא של סימולציות, שזה באמת נושא שאפשר להתקיל אתכם או להפתיע אתכם, דבר ראשון, להתכונן עוד לפני הרעיון על סוג של סימולציות שאפשר לשאול אתכם, או סיטואציות שהייתם חושבים על פתרון, מה הייתם עושים. דבר שני, לא להילחץ, לא להיכנס להיסטריה. דבר שלישי, לענות תשובות כלליות שמראות איזושהי חשיבה לוגית, הגיונית. דבר רביעי, לשמור על איזון, לא לענות תשובות קיצוניות, לא לכאן ולא לכאן. וזה בעצם מה שהיה, כל בן אדם נורמלי היה מצפה. כשבעצם עושים סימולציות כאלה, בסך הכל רוצים לראות שאתה אדם נורמטיבי, שאתה פועל במסגרת כללי ההתנהגות המקובלים, ושמה שאמרת לעצמך באמת נכון. אז אם תהיו אותנטיים, אתם תראו שכל מה שאמרתם לעצמכם אכן נכון, ושההתנהגות שלכם היא בהחלט נורמטיבית, ותעזרו למראיין לעזור לכם ולקבל אתכם לעבודה. בהקשר הזה באמת כדאי להגיד שלפעמים אין תשובה אחת נכונה, זאת אומרת, הרבה פעמים. כל אחד בסופו של דבר פועל בצורה אחרת, ומה שהמראיין רוצה לראות זה איך אתה פועל באותה סיטואציה. ועוד טיפ קטן דרך אגב, אתם בהחלט יכולים לקחת לעצמכם כמה שניות למחשבה, להגיד המראיין, אני רוצה כמה שניות לחשוב, זה בהחלט לגיטימי, זה מקובל, זה אפילו מראה רצינות, אתם לא שולפים מיד תשובה, כך שאין בעיה לעשות גם את זה, אז זו גם טקטיקה שאתם יכולים להשתמש בה.